אהלן חבר'ה, אני דרור, ואני אשמח... תמשיך. אני אשמח לתת לכם שירות בתיקון מכונות כביסה, מדריכים, מייבשים ותנורי אפייה. אנחנו נותנים שירות לכל המכונות, לכל הסוגים. יש לנו את החלקים באיכות הכי טובה ונותנים שירות מיידי ואמין. נשמח לעזור לכם בכל שאלה, בכל בקשה. אפשר לתפוס אותנו בטלפון 054-9981-708. תגיד להם עוד פעם את הטלפון. 054-9981-708. יפה. תודה. ביי.